טוב, אני מקווה שאתם זוכרים, אני הגעתי הנה בגיל 16 וחצי, בכיתה י"א. אתה הגעת עם יחיד, תגיד לי, יגע. מה? לא, לא. מי הגיע יחיד? מישהו הגיע, היה שמואר הזה שהגיע. לא, שמעתי לא. אני הגעתי לבד. הוא הגיע לבד. אני הגעתי הרבה יותר מוכר. אבל יחיד, אתה הגעת גם כן לכיתה י' משהו כזה, נכון? לא, הרבה לפני זה. הרבה לפני. הוא בא ילד. טוב, הגעת 12. בחרתי בחולת העם מפני שיש לי פה, אם אתם זוכרים, בת דוד, חווה מדן, שעדיין שורדת די חזק, בגיל 96. וואה. עשיתם לי בית ספר משהו משהו, עד סוף י"ב. שאז פתאום מישהו הצליח להוציא אותי מאורי ואז קיבלתי את האישור להיות אחד מכם. בצבא הייתי, הקמתי את החזות בירנית יחד עם איזה גרעין שלא מזמן נפגשנו והייתי רוב שירותי בחיל הרפואה כחובש. השתחררתי ואז עברנו, עשינו שנה שלישית בפלמח צובה. אני היחידי שחזר משם. ישראל דגל, ראיתם אותו אתמול. אני הייתי צריך להיות איתך, אתה, ישראל ואני. אני הייתי שבוע במתכת כול הזזל והזלחתי. כשחזרתי מצובה העמידו אותי להדחה בקיבוץ חולתה. לזרוק אותי בחברות. ואז אני אספר לכם סתם אנקדוטה. אמא שלי הייתה מנהלת המטבח, זה פשוט סיפור יפה. אני אראה אתכם. לא, כן. פעם ראשונה בחיים שלה נכנסה לאספת קיבוץ, אמרה להם, תשמעו טוב, ארוחת בוקר מחר מי שמצביע, ארוחת בוקר זה ארוחה האחרונה שלו. ואז נשארתי. כל הכבוד. אתה צריכה להאם בקצצות, ארוחת בוקר. רוב שנותיי במטעים, גם עוד לפני הצבא, בעיקר בהדברה, ישראל סיני הכניס אותי לנושא הזה. זה פלא שאני שרדתי איזה 50 שנה על המרסס בלי שנזק משמעותי. רק אצבע. על האור, מה שכזה. אצבע אחת. אה? אצבע. כן, אצבע אחת. כבר אז היו אנשים פה בחולתה שבטוחים שמישהי שנקלטה פה מיועדת רק לי. וכך זה קרה, ואז הכרנו פה את לאה, זיכרונה לברכה. חיינו יחד 30 שנה, לנו במשותף, אז יש 10 נכדים, ואפילו נין אחד. וככה שמהצד של לאה יש לי 5 נכדים, בנוסף יש לנו נכדים משותפים. 3 בנות לנילית, שגרה בגן יבנה, וליפעת בהוד השרון, 2 נכדים נוספים. אני, את רוב הזמן, אפשר להגיד, אני כיוון שלא זכיתי שהם יהיו פה, אז אני נוסע הרבה אליהם. חוץ מזה, עיקר הפעילות שלי בחולתה זה פה בארכיון, יחד עם תרצה, שמזל מנהלת אותנו. ואני שותף בכמה פעילויות פה באזור, יש יוזמה להקמת משהו דומה לוותיקי הגליל בתל חי, יש יוזמה של החלק הדרומי, של אזור ראש פינה חצור, שאני שותף ליוזמה הזו, ואני משתתף בחוגים, בחוג באחד לפחות בתל חי. אני מתנדב של הרט"ג, רשות טבע גנים, ואני מדריך בתל חצור ובנחל צניר. ונהג בריאות מתפקיד של פעם עושה את זה וכמעט מוכן לכל בקשה. טוב, הייתי רכז בריאות פה במשך 5 שנים. אני חושב שאף אחד לא החזיק כל כך הרבה שנים. כן, כל כך הרבה שנים בתפקיד. גם היום אתה רכז? לא, לא. לא, לא, לא. אין דבר כזה.